nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Mamacita, qué bonita. Mamacita. Ella no le baja nunca el tumba. Siempre está lista para la rumba. Dormida que la segunda. Sale mi gata en la punta. Le gusta sudar el alcohol. Sola la pasa mejor. Vestida de Cristian Dora. Siempre llega cuando sale el sol. ערב טוב ליאל. ערב טוב אשל הנשיא. מה איתך? מתרגשת? איך אפשר שלא? מאמינה שהגענו לרגע הזה? אני לא מאמינה שאנחנו פה. את זוכרת את 1 בספטמבר 2017, שרק עלינו לכיתה זין? איך אפשר לשכוח? כיתות חדשות, מורים חדשים ומחזור חדש באשל הנשיא. זוכרת את ה-20 ביוני 2017? כן, כשסיימנו כיתה זין, הלכנו לבקר ביסודי, שרק עוד 10 ימים יצאו לחופש. כשסיימנו חטיבה בכיתה ת', זוכרת? זוכרת, זוכרת. איך אפשר לשכוח? ה-20 ביוני 2020, סיימנו חטיבה, התרגשנו לקבל את הכיתות החדשות, עלינו לתיכון, התחילו בגרויות, מתכונות, נהיה עניין רציני. וכמובן, אי אפשר לשכוח את הקורונה. הקורונה, איך היא תפסה אותנו? שנת ת'? קורונה. כיתה י'. קורונה. כיתה י' א'. משלימים פערי קורונה. כיתה י' ב'. הקלות קורונה. והנה אנחנו פה, את קולטת? ה-1 ביוני 2023. ברוכים הבאים למסיבת הסיום של מחזור סמך זין! תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו כך. הערב נמצא ממנהל הכפר דוקטור עוזי תפוחי לשמוח יחד איתנו. ומכאן נמסור לו רפואה שלמה, ובכל זאת רצינו לומר לעוזי. עוזי היקר, רגע לפני שאנחנו מסיימים 6 שנים מופלאות, זו הזדמנות להגיד תודה. תודה על שנים של עשייה, נתינה, דאגה ואהבה. אתה אדם מיוחד שתורם כל כך הרבה למען הקהילה, הנוער, התלמידים, הצוות החינוכי וצוות הכפר. השנים החוויתיות והמיוחדות שעברנו כאן עיצבו אותנו וישפיעו על עתידנו. אוהבים ומעריכים, מחזור סמך זין. אני מתכבדת להזמין את בת חן פלט כהן, מנהלת בית הספר. בת חן היקרה, תודה לך שלקחת חלק במסע ההתפתחות שלנו לאורך 6 השנים האחרונות. עם כל העליות והמורדות שחווינו, תמיד הספרת לנו פנים בחיוך ובתקווה,
וידעת להראות לנו את הדרך הנכונה גם אם טעינו וגם אם לפעמים הפרנו את קוד הלבוש. תודה על המסירות, הרצון להשפיע, ההתעניינות בנו והתחושה הנוחה שאת יוצרת בבית הספר שלנו כמנהלת. אנו ממשיכים בדרכנו ויוצאים לדרך חדשה, אך הערכים שלך שהוטמעו בנו מאחורי הקלעים תמיד ימשיכו איתנו. תודה על הכל. ערב טוב. כבוד ראש מועצת להבים, יוסי ניסן, מנהלת מחלקת החינוך, גברת זהב הראל. אז הנהגת הורים ברשות שרית ארץ, נציגי מנהל החינוך התיישבותי, הורים, מורים ובוגרים יקרים. בראשית דבריי אני מבקשת לשלוח ברכת רפואה שלמה לדוקטור עוזי תפוחי, מנהל הכפר. אני אפתח בדבריו של עוזי, אשר שלח את ברכתו וביקש שאקרא אותה. אני מסתכל עליכם, על הוריכם ועל צוות המורים והמחנכים. רואה אתכם מחייכים ומאושרים, אבל מרגיש שבלב כולנו קיימת גם תחושה של דאגה וחשש מהבאות. מצד אחד כולנו, מורים, הורים ובוגרים, שותפים לתחושה של סיפוק ושמחה על שהגעתם לשלב שבו אתם מוכנים ובשלים מבחינה רגשית, ערכית והשכלתית להשתלבות בחברה כאזרחים בוגרים. בלקיחת אחריות אישית והשתתפות כשותפים שווים בחברה, יש פוטנציאל לאושר גדול. מתי גדלו אפשרויות הבחירה שלכם בחיים, תוכלו להשפיע הרבה יותר על גורלכם ועל הסובב אתכם. הגיוס לצה"ל, לשנת שירות ולשירות לאומי, תומן בחובו הזדמנויות ואתגרים חדשים ומרתקים. בתוך זמן לא רב, תהפכו אתם למבוגרים משמעותיים, לצעירים מכם כמפקדים, מדריכים וכמנהיגים. בדרככם זו, השתמשו גם בכלים שהונקו לכם בבית הספר ובבית. הם המפתחות להצלחה בחיים. היו בני אדם ערכיים, הקשיבו היטב, לימדו ללמוד, לימדו מטעויות, דעו שכישלונות הם אבני הדרך של ההצלחה. העדיפו עבודת צוות ודעו להתחלק עם האחרים. אל תתביישו לחלום על הדברים שאתם באמת אוהבים ורוצים, ואל תחששו לנסות ולהגשים את חלומותיכם. אבקש לסיים בעצה פשוטה אותה מייעץ סטיב ג'ובס, ושיכולה לשנות את החיים של כל אחד ואחת. כשאתה גדל, בדרך כלל אומרים לך המבוגרים שהעולם הוא כפי שהוא, שאתה צריך לחיות בתוכו לפי הכללים והחוקים שנקבעו ולהסתדר עם מה שיש. עליך להיות נחמד לסובבים אותך, לא להתנגש בקירות יותר מדי, להקים משפחה נחמדה, לחסוך כסף, ליהנות ועוד. אבל, אומר ג'ובס, אלה חיים מאוד מאוד מוגבלים. אתה יכול לחיות חיים הרבה יותר נרחבים ומלאים, אם אתה מבין עובדה פשוטה אחת. כל מה שמסביבך נוצר על ידי אנשים אחרים, שלא היו יותר חכמים ממך, ואתה יכול לשנות את זה. אתה יכול להשפיע על זה, ואתה יכול לבנות דברים שאנשים אחרים ישתמשו בהם. ברגע שאתה מבין את זה, אתה כבר לא תהיה האדם שהיית לפני ההבנה הזאת. וזה אולי הדבר החשוב ביותר, ההבנה הזאת שאתה יכול לדחוף את החיים. לנעוץ בהם את החותם שלך, לשנות אותם, להשפיע עליהם. ואז אתה כבר לא תהיה אותו אדם, אתה תבין שאתה יכול לשפר את החיים שלך ועוד הרבה מאוד אנשים אחרים בדרכים רבות ומגוונות. תודה לעוזי על המילים החמות. עכשיו אני עוברת למילים שלי. היום מסיים מחזור סמך זין את לימודיו בבית הספר אשל הנשיא. 6 שנים של מסע חינוכי, עתיר שינויים, מהפכות ומשברים חיצוניים של המדינה. המסע הלימודי שלכם התרחש באחת התקופות המאתגרות של המדינה. 5 מערכות בחירות ומגפת הקורונה, כמעט 3 שנים. מהפכה חברתית שתוצאותיה עדיין לא ברורות. מושגים כמו יציבות חברתית, זהות ערכית ברורה, מקבלים משמעות אחרת בימים אלו. דווקא בעת בה אתם מתעצבים ומגבשים את זהותכם האישית, הערכית והחברתית. לעתים נדמה כי כל הערכים הברורים מאליהם במערכת החינוך ובחברה מקבלים משמעות אחרת. דווקא מעל במה זו, רגע לפני שאתם עוזבים,
אני מבקשת לחדד את סל הערכים בהם ציידנו אתכם, ומבחינתי הם ערכים מוחלטים, עם חפצי חירות וחיים אנחנו. אני מתפללת כי תקיימו תמיד את ערך כבוד האדם, הכולל בתוכו את הכבוד למרחב האישי של כל אחד ואחת. קבלת האחר ללא הבדל דת, גזע, צבע, מין, אמונה. שתקפידו על ערך השוויון, השוויון בפני החוק, שוויון ההזדמנויות, שוויון בנטל, ערך החירות האישית והדתית, הערכית המאפשרת לכל אחת ואחד, כפי שראוי, לחיות במדינה חופשית ודמוקרטית. מוטל עליכם לשרת את המדינה, הן בצבא והן לאחר מכן בחיים האזרחיים, כאנשים צומחים ומצמיחים, כבני אדם המודעים לכל חלקיה של החברה, מורכבותה והקשיים שלה. אין לכם את האפשרות להסיר אחריות או לא להיות חלק משמעותי מבנייה והמשך החזון של מדינה יהודית חופשית ודמוקרטית. בריחה למחוזות אחרים, הסרת אחריות אישית וחברתית עלולה להביא לסכנות רבות. אתם, בני נוער יקרים, חוד החנית עליה נשענת החברה והמדינה. אני בטוחה כי בעוד מספר שנים אראה אתכם בעמדות בחירות בצבא, באקדמיה, בשוק האזרחי ובכל תחום בו תבחרו. קיבלתם חינוך מיטיב מהוריכם ומאיתנו. זכיתם להתבגר בחברה הטרוגנית המשלבת תלמידים מכל המרחב האזורי, תלמידי פנימיה, תלמידים אקסטרנים, שילוב עולמות ומרקמי חיים שצמחו לשכבה נהדרת ומיוחדת. אני מבקשת הערב להודות לאופר כהן, מנהל החטיבה העליונה, לאמיר ברקאי, רכז השכבה, רינת גולדברג, היועצת שמלווה אותם 6 שנים, ולכל צוות המחנכים שהיו מחוד החנית בצוות החינוכי בהובלתכם. מבקשת להודות גם לעומר אמנואל, מנהל הפנימיה, רז וכליל מדריכים, וכל צוות הפנימיה שהיה שותף מלא בהובלה החינוכית של תלמידי הפנימיה והדאגה להם 24/7. תודה גם לכל צוות חטיבת הביניים ברשות של טלי מסיקה, שהיוו את אבני היסוד בחינוך העל יסודי שלכם. תודה לכל צוות המורים המקצועיים והנהלה המאפשרים לקיים חינוך מטיב. תודה מיוחדת לזהבה אריאל, מנהלת מחלקת החינוך בלהבים, על שיתוף הפעולה, התוויה דרך חינוך משותפת קהילתית בין להבים ובין בית הספר אשל הנשיא ושאר הקהילות. תודה לצוות הכפר והמנהלה שהביא לקיום הערב הזה, ובימי השגרה דואגים לכל פרט קטן כגדול. תודה מיוחדת למנהל החינוך התיישבותי בהנהגת גברת אילנה נולמן ומפקח בית הספר מרונן דורי, המאפשרים את החיים בכפר הן בהיבטים הטיפוליים והן בהיבטים הפדגוגיים הנמצאים שם לסייע ובתמיכה כל עת. באופן אישי, אני רוצה להודות למורים. תמר חלפון, מורה לערבית, דוד קוריאל, מורה לאנגלית, אורלי אליקים, הוראה מתקנת, אלו מורים הפורשים לגמלאות ותרמו רבות לבית החינוך אשל הנשיא, מגיע להם הרבה מחיאות כפיים. תודה מיוחדת להנהגת ההורים ברשות גברת שרית ארץ על שיתוף הפעולה והתמיכה. ותודה לכם ההורים על הזכות לחנך את ילדיכם, ותודה לכם הבוגרים היקרים על מי שהנכם. נהניתי להביט בכם צומחים ומתפתחים, גדלים, לעתים מועדים, אבל חוזרים לתלם בדרכים של כדרכם של מתבגרים. בזכותכם כולנו מרגישים תמיד משמעותיים, רגישים וצעירים יותר. תודה אחרונה ומיוחדת למנהל הכפר דוקטור עוזי תפוחי, ששוב אשלח לו ברכת רפואה שלמה, שמאפשר בזכות הניהול המאפשר והמצליח שלו לכולנו לעשות ולהצליח. תודה, שאלוהים ישמור עליכם בצדכם ובואכם מעתה ועד עולם. מחזור סמך זיירה אהוב.
זה המצב בנוער. קשה. קשה לשיר כמו זוהר. להתעורר בבוקר. קשה. להיכנס לכושר. קשה. הדלק שוב ביוקר. קשה. והמוזה היא בעוצר. שחיתות בכל שבועיים. קשה. פיגוע כל יומיים. קשה. הארנונה בשמיים. קשה. והטסק בירושלים. כשבא לבית נושא. קשה. וגם הבוס נושא. קשה. אז הפכתי למושה. קשה. לא הכל פרור. אבל אין לנו זכות בכלל להתלונן, הכל תפוחה מסווה ברוך השם כי... כשאדם אחד, יחיד ומיוחד, פוסע צד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך סיפור ישן, חלום רחוק מכאן, פוסע צד קטן נושא את הבלתי האומן מכל האנשים ובין אלפי דעות, עושה צעד קטן, נושא עיניו אל הבאות בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בורקות. אז זה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום, זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן, זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות, זה מתחיל בצעד וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. כשאדם אחד אחד ומיוחד עושה הצד קטן אלב במה שכבר מכאן הפך לא אפשרי למין סיפור מקרי, עושה הצד קטן עושה את הבלתי אומן, למרות כל הקולות הוא לא ישקוט עד שיסלול דרכו, עד שיפלו כל החומות בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בורקות. וזה מתחיל בצד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום, זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן, זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות, זה מתחיל בצד וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד עובר לאנושות כולה. יש אלף אנשים ולכולם דעות, אלף מתלבטים אם לחיות או להיות סתם בן אדם, קלנו בין החומות של הפחדים שלו שלו, של אנשים שלא עזו לנסות, תהיה האיש שלא פחד, שלא חשב יותר מדי מה יאמרו ואין כדאי, הכוונה תהיה לך כיוון, אמונה תיתן לך אמון בדרך. וזה מתחיל בצד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום, זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן, זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות, זה מתחיל בצד וממשיך למסע, זה מתחיל לאדם אחד גובר לאנושות כולה, זה מתחיל מאדם אחד גובר לאנושות כולה. אתה קורא לי כמה דברים עברנו? אתם לא תרגישו, וכבר תגיעו לכיתה י"ב ולסיום הלימודים. ככה פגישה הראשונה של חלקנו עם עופר נפתחה אי שם בכיתה ז' בחוג הרדיו. את עופר זכינו להכיר באופן משמעותי יותר במהלך השלוש שנים שלנו בתיכון. זכינו להכיר אדם מדהים, אוזן קשבת לכל בעיה שרמדה בפנינו, איש משכמו ומעלה. לא עוד סתם איש חינוך, אלא איש חינוך אכפתי שקשור לתלמידיו וחלק משמעותי מהדרך. גם כשהדרך לא תמיד הייתה פשוטה, עופר נכח שם ודאג להוסיף הומור וצחוק לשולחן.
אנו רוצות להודות לך בשם כל המחזור, על שנכחת ברגעים החשובים שלנו כשכבה. תודה על שתמכת בכל אירוע שכבתי, ותודה שדאגת תמיד שהכל יצא כמו שצריך. תודה שלא ויתרת והיית אגב תומך לכל תלמיד ותלמיד בכל זמן. והתודה הכי גדולה היא על מי שהיית בשביל כל המחזור. בטוחות כי הנתינה האינסופית שלך תלך ותגדל. ערב טוב, אכן הצמד הנכבד הזה צודק, לימדתי אותן אי שם לפני 6 שנים, וזה עבר מהר, וכשזה עובר, אז אנחנו מגיעים לאחד הרגעים המרגשים עבור שכבה י"ב, שזה תמונת מחזור. אז אני מזמין אתכם כמיטב המסורת לצפות בסרטון של טקס תליית תמונת המחזור, לא לפני שאני יחד עם נציגי השכבה סיכמנו 6 שנים באשל הנשיא. אמילי, יונתן, לוטם, מור ורוני, ברוכים הבאים למשרדי, לטקס המסורתי של תליית תמונת המחזור, של המחזור שלכם סמך זין. איך אתם מסכמים את 6 שנים? באשל הנשיא. נראה לי שבגדול זה גדילה והתפתחות. באנו לפה בכיתה זין שכזה, זה כל כך שונה מהיסודי. אני חושבת שזה בעיקר מה שהחטיבה עשתה, שזה היה לצאת מאזור הנחות ולהתחיל את גיל ההתבגרות ולעבור הרבה שינויים חברתיים ולחשוב אחרת. וכשהתחלנו את התיכון, התחלנו את זה קצת ברגל שמאל עם הקורונה, אבל התרגלנו לזומים, למדנו להוציא מזה את הטוב. אני חושבת שזה קשה לסכם 6 שנים, אבל אני חושבת שאם כבר לחוות את 6 השנים האלה באיזושהי דרך הזה פה ובאיך שאנחנו חווינו. הרגשתי שרק בתחילת י"א באמת התחלנו להראות את עצמנו כשכבה ובאמת להתגבש, כי בכיתה י' היינו רק בזומים ויצא לי בכלל להכיר את הילדים שלי מהכיתה. ואני חושבת שרק בכיתה י"א באמת התחיל להיות לי קשרים אישיים, בין אם זה עם חברים שלי, בין אם זה עם המורים שלי, שבזום זה היה ההפך המוחלט. אני אסכם את 6 השנים האלו כחוויה עוצמתית ומטורפת, בין אם זה שהתחלנו בכיתה זין כתלמידים רגילים, ואופה בכיתה ט' הייתה לנו את הקורונה ששינתה לנו לגמרי את החיים, ואת ימי העבודה שזו הייתה חוויה יוצאת מן הכלל. תבחרו חוויה אחת מיני רבות שחוויתם ושל חוויה אחת. אוקיי. אני חושבת שהחוויה הכי טובה בשבילי היה שבוע של פורים, כי פשוט היינו מחוברים והיינו שכבה ביחד, וזה היה כיף, הרגשתי אחדות כזה ואיזשהו חיבור עם כל הילדים בשכבה, והיה לי כל כך כיף. חוויה אחת שאני זוכרת ואני אקח איתי זה פרויקט ירושלים. אני מאוד נהניתי בקבוצה שלי, הייתי בדתות ושכונות. ואני חושבת שיצא לי להכיר הרבה ילדים שלא יצא לי לדבר איתם לפני. וזה עזר לי גם להתגבש עם השכבה, וגם זה היה איזשהו משהו ראשוני שעשינו כשכבה, שזה הדבר הראשון שאני זוכרת. שנה שעברה בכיתה י"א זכינו באליפות הארץ במרוצי שדה, אז טסנו לאליפות העולם בסלובקיה. קבוצה של 12 ילדים מאשל יצא ככה, וזו הייתה חוויה מטורפת. נפגשנו עם אנשים מכל העולם, שבוע של כיף, של אימונים, ואני לא חושב שיצא לי לחוות את זה עוד בשום מקום אחר, ואני שמח שאשל הביא לי את ההזדמנות באמת לעשות את זה, וזהו. כי מי שהיה איתכם, אני חותם אותו. חוץ לזוות כיתה י"א באמצע, חזרנו מתקופה של זומים ושלא ראינו חברים, וגם כן, זה היה רק את החברים ממש קרובים. אני זוכרת שהגעתי לבית ספר, ממש שמחתי להגיע לפה, והייתי נהנית מההפסקות, ואפילו הייתי נהנית משיעורים פרונטליים. וההפסקה הזאת של הקורונה הראתה לי את הצד החיובי של בית ספר, ואני שמחה שיצא לי לראות את הדברים ככה. החוויה שהכי זכורה לי זה הטיול י"ב, ובמיוחד היום האחרון. ובמסיבה בסוף אני זוכרת שהיה את החלק שכולנו התכנסנו במעגל, והיה את השיר של אירן דנינו, של רגע שנגמר, ואני זוכרת את כולנו עומדים ביחד בחיבוק, כולם מתחבקים ומתחילים לבכות, כי באמת באותו רגע ידענו שזה הסוף, וכאילו זה משהו שלא יחזור על עצמו, זה י"ב שנגמר,
זה הזמן האחרון שלנו ביחד, ובאמת כולנו התחלנו להתרגש, והכל היה אמוציונלי מאוד. ואז זהו, נגמר, כאילו זה הרגע שבאמת קלטנו, שבית נגמרת. לסיום, מה אתם מאחלים לכם, לחברים שלכם בשכבה? אני מאחל לחברים שלי בשכבה, הצלחה בצבא, וכל דבר שהם יבחרו לעשות, שנשמור על קשר, כי היינו שכבה מאוד מגובשת וכיפית, אז שבאמת נשמור על קשר, שיהיה להם טוב בצבא, ואחר כך במה שהם יבחרו ללמוד ובחיים עצמם. אני חושבת שנרגיש מסופקים מהבחירות שהחלטנו לעשות אחרי התיכון, כי בסוף זה פעם ראשונה שאנחנו בוחרים מה לעשות. אני מקווה שכל אחד יהיה שם עם ההחלטה שלו, וכמובן שנשמור על קשר ושנזכור את כל החוויות הטובות מבית ספר. אני מאחלת לכל אחד שימצא את עצמו באמת בכל מה שהוא בחר לעשות, בין אם זה מכינה שנת שירות טובה, ובאמת להיות הכי טובים במה שהוא עושה. ואני מקווה שנשמור על קשר ונפגש בפגישות מחברות. אני מאחלת שלכולם יהיו מטרות ושהם יעמדו ויצליחו להגשים את המטרות שלהם והחלומות שלהם. חברים, אני רוצה להודות לכם וגם לחבר שלכם מהשכבה, שלב אופיר, שאמון על מלאכת הצילום של הטקס הזה, ואנחנו נעבור אליו. זאת התמונה, תבוא הברכה על מחזור סמך זין, המשך דרך צלחה ובטוחה לכם. טוב מיקה, לפני שנתחיל את הברכה, איפה היית היום בשעתיים האחרונות? היה תגבור בחקלאות, הלכת הביתה? ככה את מכירה אותי? הייתי במשרד של אמיר. נו, ברור, איפה אותי אם לא במשרד של אמיר. טוב, נתחיל? רגע. לפני שאנחנו מתחילות, לא נראה לי שכולם כאן יודעים מה זה אומר להיות במשרד של אמיר. אז נספר להם קצת? לכי על זה. להיות במשרד של אמיר זה לצאת ממנו עם חורים בשיניים מהשוקולד והטופי. להיות במשרד של אמיר זה להכין קפה ותה שיחזיקו אותנו עד השעות הבאמת קשות ביום. ואיך אפשר שלא להזכיר את כל התמונות של סמך דלת בכל פינה בחדר ושל להיות בית אחת המיתולוגית. אבל להיות במשרד של אמיר גם אומר להיות עטוף תמיד בחום ואהבה. להיות במשרד של אמיר זה לדעת שתמיד, אבל תמיד יש שם מישהו בשבילך. במשרד של אמיר נמצאים בימים קצת קשים. במשרד של אמיר תמיד יהיה מי שיחזיק וירים אותנו מהקרשים. לפני 3 שנים, צעירים וחוששים, הגעת אלינו והפכת את חוויית התיכון שלנו למשמעותית ומדהימה. קיבלת אותנו בזרועות פתוחות ומחבקות, וכבר אז ידענו שתוביל אותנו למקומות הכי טובים, ויחד איתך כל חלום שלנו כשכבה נצליח להגשים. אמיר, אנחנו רוצים להודות לך על כל דקה של השקעה, יחס חם, הבנה והכלה, שבתוך אי-הוודאות שחווינו לעתים במסגרת, אתה זה שהיווה עבורנו אי של שלווה. שתמיד ידעת לחזק ולהרים ולתת זריקת מוטיבציה בשעות קשות שכבר הרגשנו שהרוח יוצאת לנו מהמפרשים. בכל בוקר קיבלת את פנינו בחיוך רחב שגרם ליום שלנו להתחיל בצורה הכי טובה שיכולנו לבקש. רוצים להודות לך על שהיית עבורנו משנת יציבה ואוהבת, כתף תומכת ואוזן קשבת. שהיית המקום בו הדלת פתוחה תמיד, אפשר לספר, לקטר ולהגיד. תמיד עם רצון אמיתי וסבלנות אין קץ, לעזור ולתת מענה לכל בעיה, יחד עם יחס אישי לכל אחד ואחת מאיתנו. כשרצינו לעוף גבוה, חיזקת לנו את הכנפיים וריפלת את הקן. ועכשיו, כשהקן מתרוקן, נספר לך שכל אחד ואחת מאיתנו ייקח חלק ממך לכל מקום אליו נגיע בזכותך. אוהבים שכבה י"ב, מחזור סמך זין. מה תביא הרוח, מה ימיס את הדרמה והסיבות לכל... אבל לי הבטיחו שאני ממשיך איתם לצבא, אז אני לא יודע על מה אתם מדברים, אבל בכל זאת, ערב טוב וחג סיום י"ב שמח לכולנו.
אני רואה את הפרצופים כאן בקהל, מיואשים, עוד נאום, מה הם רוצים מאיתנו, באנו לראות את התלמידים, לא לדאוג. עוד מעט ממש על הבמה הזאת כאן מאחוריי, מופע ברמה מאוד גבוהה, אני לא הייתי מפספס את זה, אל תעברו למתחרים, וחוץ מזה, ארגנו לכולם הערב עליי, הקלות קורונה, אין צורך למחוא כפיים אחרי כל שם שאני מקריא עכשיו, ככה מדי פעם שאני אראה שאתם איתי ולא עברתם חס וחלילה למקום אחר. בינתיים נשמור על המסורת ונפתח, תרשו לי, בשמי, אבל גם בשם ההורים והתלמידים של המחזור, להגיד כמה תודות. לדוקטור עוזי תפוחי, מנהל הכפר, על התמיכה, על החיבוק וההתעניינות בכל סוגי האירועים שהיו לנו לאורך השנים והיו. לבתכן פלט כהן, מנהלת בית הספר, על האמון, הגב, הגמישות, ההסכמה והיכולת לראות ולקבל גם את תפיסת העולם החינוכית שלי בתוך היום-יום המסובך והעמוס של ניהול בית הספר. לצוות ההנהלה הקודם והנוכחי, לחיה הכהן, לשלומית בר, לאוס דרי, לטלי מסיקה, למרב אביטן ולתמי ענבר. לצוות גדול שהיו זמינות עבורי תמיד ושבאמת שיגעתי אותם באין ספור בקשות, סידורים, הרשמות, ארגונים, צוות המזכירות, חלק בלתי נפרד מהמנוע של בית ספר, חן אור, ענבל, ויטה, דנה שקי, סיגל מיקי, אתי יפרח, חיה ארז וכוחי, המון תודה לכולכן, תנו קצת כפיים, נראה שאתם פה, טוב, בוקר טוב, נגמרו הסופות, הכל בסדר. לאחים שלי, למשפחת רכזי השכבה של התיכון, לתמי שתמיד תהיה האחות הגדולה שלנו, לגל אליאס האלוף ולשמרית כהן, על המון שעות, שיחות, הופעות ושותפות אדירה, שמר, את הבאה בתור, עוד שעה בערך, אפשר להגיד לך ולשכבה, בקרוב אצלכם. תודה לכל הצוות החינוכי הרחב של אשל הנשיא, כל המורות והמורים שלקחו חלק פעיל, חשוב ומלא, בשיתוף הפעולה בדבר הנפלא הזה שנקרא מחזור סמך זין. לצוות חטיבת הביניים בהובלת טלי מסיקה, ובעיקר לצוות השכבה בחטיבה, איריס רוחם הגל, פעמיים אלה ומוריה. ממש ממש עוד מעט, כמו שהבטחתי, הגרסה האמיתית של האח הגדול, לא הזיוף הזה שאתם רואים בטלוויזיה, אבל לפני כן אנחנו נגיד עוד כמה תודות קטנות לאליאס, לסול ולצוות המשק, ליוסי אב הבית, גרשון הקבט, צוותי ההחזקה והמטבח, שלומי אנג'ל ולכל צוות עובדי הכפר, לסלאבה היקר והאהוב, לדוקטור דוקטור ענת ליכטר פלד על הכל, לנומי קרלר שלא מרשה לי אף פעם לפרט על מה אני מודה לה, לרינת גולדברג, יועצת השכבה שאומנם מלווה אותם, אתכם, עוד מהרגע שהגעתם לאשל, ואני מכיר אותה הרבה יותר שנים כחברה טובה שלי, עוד מתקופת התיכון ועד היום, תודה ענקית על חברות, תמיכה, שותפות והמון ייעוץ, לצוות הפנימיה ובמיוחד לרז וכליל המדריכים, להורי השכבה על התמיכה בילדים ושיתוף הפעולה, לצוות החינוכי מספר אחת שהלוואי שכל אחת מהן הייתה המחנכת שלי בתיכון. מיכל, אתי, אביה, פזית, ענת וכמובן לשלומית בר, צפי קדמון, גל אליאס שהתחילו איתנו את המסע הזה והם חלק בלתי נפרד מצוות השכבה ותמיד יהיו עבורי שותפים לדרך. ולמנהל הישיר שלי, השותף ברמות הכי גבוהות שיש לשלוש שנים האלה אבל לרבות לפניהן, חבר אמת, האיש שתמיד רגע אחרי השימוש במילה סביר, ידע לתת עצה טובה, פתרון, תמיכה, מילה טובה, מורי ורבי על כל כך הרבה דברים, אבל בראש ובראשונה על האמון, על השותפות ובעיקר על החברות. עופר כהן, תודה ענקית, אין צורך לדחות את המסיבה. מחזור סמך זין, יקרות ויקרים. את כל מה שיש לי להגיד לכם, אמרתי במשך שלוש השנים האחרונות, ובכל זאת, מהרבה מאוד סיבות אתם יקרים וחרוטים בליבי באופן מיוחד. זאת הייתה זכות ענקית להוביל אתכם לאורך התקופה המאתגרת הזאת בתיכון. אני רוצה להודיע לעולם של החיים האמיתיים שאחרי בית הספר, כך אני קורא לו, שמגיע אליו מחזור שכדאי לבנות עליו במיוחד. תשמרו על עצמכם, תצברו כמה שיותר חברויות, אהבות, הצלחות וחוויות, ותזכרו שתמיד, תמיד, תמיד אני אהיה כאן, או שם עבורכם. אני חייב להודות שהפרידה הזאת קשה לי במיוחד. אני אוהב אתכם המון, המון, המון. חג סיום י"ב שמח לכולנו.
הכנו לכם עוד משהו כדי לספר לכם את הסיפור המדהים של השכבה שלנו. מקווים שתהנו. קמתי יום ראשון שוב איבדתי את הכיוון למשק מתקשר לסול שתסביר לי את הדרך הלכתי ליוגב, ליטפתי קצת דגים עברתי לרון, דיסקסתי עם כבשים חושב לי התירוץ לצאת מהשיעור אני חייב לחלוב פרה באול אני יוצא מהרפת חרבן עליי פרה, אני רץ ליועצת אם אמיר חזק את הקשר כל כך טוב לי כאן בשר מיניס ושבוז וזה כל היופי יושב לי במשרד עם קינדר וטופיה אני נכנס לחנייה, טבע גופליה, שכבה חוויה וזה כל היופי יושב לי במשרד עם קינדר וטופיה אני נכנס לחנייה, טבע גופייה, שכבה חוויה עשינו אבוקות, אמיר אמר צריך פה לקח אמרנו תחנו בחוץ וזה הנצח אמרתי לך בשיעורים אני לא כותב המנות שלי נגמרו וזה ממש כואב יושב לי ברדיו ליד כוס קפה וטרינריה ופיזיקה אני לא מקנה יש לי 10 יחידות עיצוב אני לא עושה הרבה תיאטרון פה עד הערב ואני כל כך רעת יש פה אחלה מגמות, יא הציון לא מאה מחבק על גזע, יא יא ואני לא רוצה להגיע כבר משתגע כי אני בעצם רק שמיניסט ושבוז וזה כל היופי יושב לי במשרד עם קינדר וטופיה אני נכנס לחנייה, טבע גופיה, שכבה חוויה וזה כל היופי יושב לי במשרד עם קינדר וטופיה אני נכנס לחנייה, טבע גופייה, שכבה חוויה ננש, מיניס ונכנס למסיבה, הכי חתיך, תפיסת החניך אחרי בגרות ישר לים, תציף להיות מהציון, אני מנמיך ואני כבר לא לחוץ, מחכה לקיץ כבר לטוס הפרום הפך כבר לעניין, כל כך כל כך מאוס איך מהשכבה אני נפרד, אני לא יודע למה זין בלעדייך יש תגע וזה כל היופי יושב לי במשרד עם קינדר וטופיה אני נכנס לחנייה טבע גופייה שכבה חוויה וזה כל היופי יושב לי במשרד עם קינדר וטופיה אני נכנס לחנייה טבע גופייה שכבה חוויה קמתי יום ראשון שנת שירות מכינה צבא זה לא נתפס שאני כבר לא באשל אם אל תתייג אותנו כל הקרה לטובה שתבוא הכי תבקש זה עלינו יבוא יואו עדי, אני ממש מתרגשת מה נועה, למה את כל כך מתרגשת? אני מתרגשת להזמין את הצוות מחנכים של סמך זין לבמה לצוות המורים היקר שלנו רצינו קודם כל לומר תודה תודה על שלושת השנים האחרונות, בהן ליוויתם אותנו והייתם לצידנו לאורך כל הדרך. תודה על התמיכה, בשעות לא שעות. תודה על החוויות שצברתם איתנו, פרויקט ירושלים, אריה אלת ועוד המון. תודה על הליווי בתקופת הבגרויות והשאיפה למצוינות שהחדרתם בנו. תודה על שיעורי החינוך שנתנו הפסקה מהלחץ של הבגרויות והלימודים. ובעיקר, תודה על האמונה. נתתם לנו את הכוח להמשיך ולא להתייאש, גם שלחוץ וקשה. אפשר להגיד שעברנו המון. ולאורך כל התקופה הזו יהיו לצידנו צוות מנצח שאי אפשר לשכוח. איריס, רוחמה, גל, אלה כהן ומוריה. תודה לכם. ועכשיו נעבור לתיכון. תחילת כיתה י' אמנם הייתה מורכבת מבחינת קורונה וזומים, אבל בכל זאת תמיד הייתם לצידנו, וצלחנו את התקופה הזו בהצלחה. והנה, סוף סוף אנחנו כאן, אחרי 3 שנים, פרונטלי, עומדים ומוקרים לכם תודה. לא האמנו שהרגע זה יגיע, ואנחנו כל כך נרגשים לברך אתכם. כל סוף זו התחלה חדשה ואנחנו מאחלים לכם ולנו המון בהצלחה בהמשך הדרך. מקווים שאתם גאים בנו ושעוד ניפגש בהמשך. אמיר, מיכל, אתי, אביה, פזית, ענת, אורינת. אוהבים אתכם מאוד, תודה רבה. תגיד לי מי לא יבוא, תגיד לי מי לא יבוא, עכשיו לשירים.
איך ששמעתי אותך בלי לראות את זיו פניך התחלת לשיר רק רציתי להיות קרוב אליך על כל השירים שניגנת מזמן אני גדלתי תביא לי חיבוק תישאר איתי כאן עכשיו הבנתי כל הקווה לטובה שתבוא הכי תבקש זה עלינו יבוא תראה הכל מוכן כאן בשבילנו תביא טיפה שורף זה יעבור איך שאתה שר נדקאו הכי עזוב שטויות תדליק אותנו הורים יקרים קודם כל נתחיל בתודה על כך שבאתם לראות אותנו מסיימים את התקופה הכי משמעותית בחיינו אנו מודים לכם על ההקשבה הייעוץ והתמיכה שלכם בנו לאורך השנים שלנו כאן. אתם חלק בלתי נפרד מאיתנו ומהדרך שעברנו בשנים האחרונות. אנחנו יודעים שלא תמיד היינו קלים, ואפילו לפעמים גם קצת מקשים. אבל בסופו של דבר לא היינו איפה שאנחנו היום בלעדיכם. כעת אנחנו מסיימים את תקופתנו בבית הספר, ולפני שנספיק לשים לב נמצא את עצמנו בצבא. ואני בטוחה שגם שם נצטרך אתכם לידינו. יד חמה מבקשת לחבק אותך שעות אשים שירים שאת אוהבת אתן לך יום להרגע אני נגנב כשאת צוחקת ככה אליי ערב טוב, שלום לכולם, אני לא אאריך במילים תוך שעה גג אנחנו הולכים פה. יש רגעים, נקודות בזמן, שהיינו רוצים להקפיא, לשמר. הנה עכשיו למשל, מה רע בעכשיו? אתם כולכם פה, חגיגיים ויפים. מחכים כבר שנסיים כדי שתוכלו למסיבה, לנסוע למסיבה במיקום המופרך הזה שמצאתם. או לפני שש שנים, כשסיימתם יסודי והייתם כל כך נרגשים מהמעבר לחטיבה. רגעים כמו חרוזים, יפים ומבריקים, מיוחדים, ייחודיים, שמרכיבים את השרשרת הזו, בחיינו שזורים בחייכם. שלא תטעו, זה שסיימתם היום תיכון לא אומר שהחיים השתנו. חדר עדיין צריך לסדר, הכלים לא יחכו בכיור שמישהו אחר ישטוף אותם. אבל אצלנו, ההורים, משהו קורה. ועמוק בבטן הפרפרים מתחילים לרפרף בכנפיים. בקרוב שוב תצאו לדרך חדשה. חלקכם יצאו לשנת שירות, אחרים למכינה קדם צבאית, חלק יתגייסו. כל דרך תזמן לכם אתגרים והרפתקאות חדשות, ולנו זר טרי גדול ומלבלב של חששות, דאגות, גאווה ואהבה. אוי, כמה אהבה. כזו שתעטוף ותחמם אתכם בימים קרים, תגן ותשמור עליכם מקצוות חדים, תרקח כל נפילה, תאיר באור גדול כל הישג והצלחה ותלטף. בעיקר כשתרצו, אבל גם כשלא. ילדים שלנו, ילדים נהדרים ומופלאים שלנו, צאו לשלב הבא באותה התלהבות בה פרצתם מבית הספר בישמע הצלצול מדי 20 ביוני. שפטו אחרים ובמיוחד את עצמכם בחמלה. הושיטו יד, במקרה הטוב היא תפגוש ביד מושטת. במקרה הכי גרוע תעשו כאילו התכוונתם לגרד בראש. אנחנו כאן, תמיד היינו ותמיד נהיה. והזדמנות זו נודה לבית הספר, למנהלת בית הספר בתכן, למנהל הכפר עוזי תפוחו, לאופר, לכל צוות בית הספר, ובמיוחד ומעומק הלב, נודה לצוות הנפלא שליווה אתכם ואותנו מקרוב. אתי מאיר, אביה ענר, פזית יגל כהן, ענה דמרי, מיכל אסקולאי, אהובת ליבנו, רינת היקרה ואמיר. אמיר הבלתי נלאה שגם ניצח על הכל ורכז את השכבה לתפארת. עידית ברק כתבה מה צריך ילד? מקום שיוכל לגבוה ומבוגר אחד שיעזור לו עם התקרה. תודה שהייתם, תודה שאפשרתם ותודה שעזרתם עם כל התקרות בדרך.
סלאבה על הליווי הטכני, ההקלטות והעריכות. לגילת בנטל על הצילום והעריכה. וכמובן, איך אפשר שלא. לקובי ואבר, הבמאי והמפיק והכוריאוגרפית של המופע. כולכם עכשיו בקונטרול, מוכנים להניע את המופע והציצים כבר בדרך אליכם. ועכשיו, סרטון קצר, ואחריו, האח הגדול מחזור סמך זין! אם אני נראה טיפה נרגש, זה רק מפני שהכל חדש. לא צריך לומר לך שלום, אתה יוצא להקשיב חלום. מכאן הדרך מפתיעה, לטוב, לפעמים לרע. במצמצך אחד אתה גדלת בבת אחת. זה הזמן שלך להיפרץ לכל כיוון שלך חפץ. מכאן הדרך מפתיעה, עברתי בו בעודי צעיר. תגלה שיש כמה שלטים שלפעמים הם טיפה מתאים. מכאן הדרך מפתיעה, צופים יקרים, וברוכים הבאים למסיבת הסיום של מחזור סמך זין! נא להתלבש בהתאם. היום בתוכנית אנחנו נציג לכם את המתמודדים שלנו לעונה. לא רוצים להרוס, אבל אתם לא מאמינים איזה דיירים סידרנו לכם. במהלך התוכנית אנחנו נראה את המשימות ואת היכולות של הדיירים שלנו להעביר את הדיירים של מחזור סמך זין לסיים את התיכון. לדעתי, הכל כבר מוכן. אז קבלו את המתמודדים! טוב, אז מי את? שלום, אני אביאנר מסנסנה, מחנכת של כיתה בית 4. יש לי 4 ילדים מקסימים, ויואבי, יואב, בעלי הנצחי מגיל 16 ועד היום. ומה תביא איתך לבית האח הגדול? אני אביא איתי המון לחם שום, דרך אגב אתם חייבים לטעום, את התיק הצהוב שלי כמובן, ודרך אגב פניות לעמים. ולמה את נכנסת לבית האח הגדול? אני נכנסת כדי להחדיר קצת ציונות ואהבת הארץ לחבר'ה האלה. דרך אגב, אתם חייבים לטעום את הלחם שום שלי. יודעים מה? אני אלך להביא אותו, חכו רגע. היי, אז אני מיכל, ציונית פרידמן אסקולאי, המחנכת של י"ב 2.
אה, ואיך אפשר לשכוח? אימא לרועי כי המקסים מהתוכנית המתחרה. מדוע את נכנסת לבית האח הגדול? אני הסכמתי לקונספט הזה, רק כי הבטיחו לי כיתת סייבר. בפועל. מה המוטו שלך בחיים? משפט שלי בחיים, עם חברים כאלה מי צריך אויבים. שמועות אומרות שלא כדאי להתעסק איתי. יש לי מלא קשרים בהפקה. טוב, אז את רוצה לספר לנו על עצמך? כן, אז אני אתי מאיר, מחנכת כיתה י' בית 3, לב, כיתה שכולה לב, משפט אהוב עליי. יש לי 26 ילדים שאני אחראית עליהם יום-יום ועוד 3 מהבית. כל יום איתם הוא יום חווייתי ומאתגר, יום קשוח. אני מתמחה בתזונה טבעית ואני עוסקת בזה גם פה בבית הספר, במגמת תזונה. אני אוהבת להקנות ערכים לילדיי אהובים, צריכים את זה. הימי הולדת שלהם זה הימים אהובים עליי, במיוחד בגלל הברכות שאני אוהבת לכתוב, המושקעות שלי. למה את רוצה להיכנס לאח הגדול? בכדי להראות לכולם שבשביל עבודה קשה צריך להתמיד, וכמובן גם בשביל לצלם ולתעד הכל. ולסיום, יש לך משהו לומר? האמת שהכנתי איזה משפט ככה קצר לסיום, אני אקריא אותו. ילד מקולקל, אתה תגדל, ותבין כמו כולם. ילדים מקולקלים הם אלו שמתקנים את העולם. בטח. היי, אני גל אליאס, חנך כיתה י' 5 מב"ר. איזה אלופים. מבטיח, אמר שאני לא אוותר עליהם בחיים. הייתי איש קבע ואני מחפש לי קצת להתקדם בחיים. אם יש לך את ההצעה מפתה, אני מחפש להגיע גבוה גבוה או נמוך נמוך, בשכבות. למה בחרת בכיתת מדע? האמת שהייתי גם קצת בשלוש יחידות, קצת קשה במתמטיקה. ולמה אתה רוצה להיכנס לבית האח הגדול? כדי להזכיר לכולם שההצלחה היחידה מגיעה לפני העבודה, היא מילון. זה בסדר לך שאני יושבת ככה? אני לא נוהגת לעשות את זה, אבל זה בסדר, נכון? תודה. אז מי את? היי, אני ענת דמרי, אני מחנכת כיתה י' בית 6. קיצוש הדבש שלי. אמנם הם לא כמו י' בית 6 הטייסת, אבל הם גם משהו. אוי, שכחתי לכתוב מזל טוב לתלמיד חינוך שלי. בוא נחשוב. מזל טוב לרעות פרח, פרח, פרח. אלים, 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 פרח. אוי, אוי, אנחנו נכנסים, תקשיבו, תקשיבו. זו תקופה מאוד לחוצה, תקופה מאוד עמוסה. אני צריכה אתכם מאופסים, אני צריכה אתכם אגואיסטים לעצמכם. ולמה את רוצה להיכנס לבית האח הגדול? אז זאת אומרת, כדי להשרות רוגע בבית. ערב טוב, צופים יקרים, ותודה שחזרתם אלינו. נא להתלבש בהתאם. קבלו במחיאות כפיים סוערות את הדיירים שלנו לעונה. מיכל אסקולאי! אתי מאיר! אתי, אנחנו יודעים שאת ממש אוהבת לצלם, אז לך הבאנו העונה מצלמה. תודה רבה. אביה הנר! מה קורה, נשמות? גל אליאס! שלום, שלום! את אלופה, את אלוף, כולכם אלופים! ואחרונה, ענת דמרי! דיירים יקרים, אתם מוכנים למשימה הראשונה שלכם? כן! אז קבלו את אמיר האח הגדול! יופי, יופי. בונה על כולכם, יופי. יופי, יופי, רמה גבוהה מאוד של הפקה ברמה גבוהה מאוד של הפקה, יפה, גברת אסקולאי, יופי. השנה בתוכנית אנחנו רוצים להציג קונספט חדש, והוא משימת הפריז. משימת הפריז יכולה להופיע בכל רגע נתון, גם בין משימות. אז יובל, איך זה הולך לעבוד? טוב ששאלת רוני. בכל פעם שתשמעו את הצליל הבא... פריז! עליכם לעצור ולא לזוז, לא משנה מה עומד מולכם. מתמודדים יקרים, אנחנו מאחלים לכם הרבה בהצלחה בתוכנית, ולכם הצופים, המשך צפייה מהנה.
טוב חברים, קודם כל קהל ברמה גבוהה מאוד של קהל, כפיים לקהל. תקשיבו חבר'ה, זאת המשימה הראשונה שלנו ואנחנו צריכים להצליח בה בכזאת רמה של גבוהה בשביל שכולם יעשו אותה אחרינו. יש? יש. יופי? יופי, יופי. מה, אז מה אפשר לעשות? אולי נעשה פורים ג'ונגל? לא, לא, יובי לא יואב, צריך משהו אחר. סליחה על הביטוי, אולי זה יום כיף באילת. וואו, ענת, את מקסימה. סליחה, באמת הגזמתי הפעם. אני בכל מקרה עוזב, אבל תדעו שהמקום היחיד שהעבודה מצליחה לפני העבודה הוא המילון. אנחנו צריכים משימה שתקפיץ את הרייטינג. יש לי רעיון. אולי אפשר לטייל בסנסנה, אני ואבי גרים שם, מקום וואו. דודה שלי, שרי סנסנה, תקשיבו מה אנחנו הולכים לעשות. אנחנו הולכים לקחת את כל השכבה, לפצל אותם, לערבב אותם עם ילדים שלא דיברו איתם מכיתה ז' משהו אש, משהו טוב, ולזרוק אותם באיזה מקום, נגיד ירושלים, ברמה גבוהה מאוד של מקום, של יופי יופי. כן, וניתן להם הרגשה, כאילו הם מתכנים לעצום דתיים. כן, בטח, מה, ירושלים, קצת מחנה יהודה, קצת פה, קצת שם, קצת ממילה, בום, תה, תה, הר הרצל, תמונה, הביתה. יש לנו יופי. מה, איזה תתה, מה? תחזור שמה זה. גל, תתרכז, אמרנו בום, תה, תה, הר הרצל, תמונה, הביתה, יופי, יופי. גל, לא הבנתי, אתה מנסה אתה נעשה הכל מתואר. לא, איזה, הכל טוב, אני רק רציתי לדעת איך קוראים למשימה. אני אומרת, בוא נקרא לה פרויקט ירושלים. או, פרויקט ירושלים, רמה גבוהה מאוד של שם, גברת אסכולה, יופי, יופי. סליחה על הביטוי, אבל מה הילדים המסכנים האלה כבר יעשו בערב? נכון, מה הם יעשו בערב? אני לא יודעת. שלא במקום, מה נעשה בערב? אני אומרת, נביא להם איזה אמן חושי, משהו שיבלבל להם את השכל. או, נשמה, יואבי כן יאהב את זה, אבל צריך, חסר מסר, צריך אותו. נכון, מסר, מסר. טוב, נביא להם משהו, לא להאמין לכולם, וזה וזה וזה. טוב, יש לנו את זה, חבר'ה, דברו איתי בעשירי, שבת, שלום, חג שמח, יופי, יופי. ביי, נשמות. יופי. אז כפי שראיתם, הדיירים שלנו עכשיו קיבלו את משימת פרויקט ירושלים. מעניין אם הצליחו לעבור אותה. אני כבר ממש סקרן לדעת, אז מיד אחרי הריקוד נדע. ריקוד אחד וחזרנו. היא יורד הלילה מחפשת חוויות, לא רוצה רגוע, היא רוצה רק בעיות, חותכת את העיר כמו השליח של הוולט. תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדלים, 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 רונדלים. החלום של הפרארי, אבל אין קומבינה, פתח לה את המונה תל אביב ימינה, קח אותה לבר שוב אותה רוטינה, אלף ניידות אבל אין קנדינה. בוקרים בהייטק, כסף דופק, זה לא מספיק לה, אין לי ספק, אם אתה מזרים, אתה זרים לידבק, היא לא תתאפק. כי שיורד הלילה מחפשת חוויות, לא רוצה רגוע, היא רוצה רק בעיות, חותכת את העיר כמו השליח של הוולט. תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדלים, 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 רונדלים. תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדלים, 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 רונדלים. חבורה של בננות עושות רק דווארות, אם יש הזמנה אני בא. עקב מינימלי, הסטייל מקסימלי, יוצאת מלא, יש את הסיבה. כי היא נראה טוב, צ'ק, וחברה שלה נראה טוב, צ'ק, וגם בלי אותו בעלת הלד, תביא לכוס המחל שלה רק. כשיורד עליה מחפשת חוויות, לא רוצה רגוע, היא רוצה רק בעיות, חותכת את העיר כמו השליח של הוולט. תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדל, פלקל, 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 רונדל, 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 רונדל. תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדל, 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 רונדל. כל הכבוד לדיירים שהצליחו במשימת פרויקט ירושלים.
הדיירים שלנו נסעו לירושלים, נסעו ברחבי העיר, טיילו וראו על התרבויות השונות ולמדו על המגזרים השונים. ולכן אנחנו שמחים לבשר שעברתם את המשימה בהצלחה. ומה הפרס, רוני? מיד האח הגדול יחשוף לדיירים את הפרס המטורף שקיבלו. יופי, יופי. ברמה מאוד גבוהה של יופי יופי של הפקה, משהו אש, משהו טוב. תקשיבו, משימה הקודמת עברה בהצלחה משהו אש, ברמה גבוהה מאוד של רמה גבוהה עוד יותר. יופי, יופי. הרייטינג מתחיל לעלות וזה יופי. עכשיו אנחנו נעבור למשימה הבאה בשביל שהרייטינג יתפוצץ ויהיה ברמה גבוהה מאוד. יש? יש. יופי? יופי. תקשיבו מה אתם צריכים לעשות כדי שזה יצא לפועל. קבלו. אנחנו מוכנים, יש הכל, יש הכל, יש הכל. תכינו אותם נפשית לסמינר מסועה, תארזו מזוודות ונדבר בעשירי, כרגיל. יופי. נראה טוב, במקום ברמה גבוהה מאוד של מקום, של יופי, של יופי. יופי. פה היה המקום היפה, הווילות של המורים. שם הפחונים של התלמידים, משהו ברמה בינונית מינוס. או, או. הנה החדר אוכל ברמה גבוהה מאוד של חדר אוכל, עם בופה בשרי, משהו אש, משהו טוב ברמה גבוהה, יופי. איפה אתם, איפה אתם? אוי ואבוי, אוי ואבוי. אוי ואבוי, הנה הם לא הגיעו, הם לא הגיעו, אוי ואבוי. איזה סמינר. אוי ואבוי. בטוח יש פה חדר. איפה אתם? הבאתם את א' שירה וסידריס ארוזות, יופי, אוי ואבוי. הנה עצמת פיף וטלטול ושלושת החמישיות הרביעיות, יו, יו. ענת, לא להתפזר לבוא, בבקשה, תודה, אתי, די טלפון, יופי, יש לנו את זה. מקום ברמה גבוהה מאוד של מקום. יופי. טוב, תקשיבו. אני אגיד לכם מה הולך להיות. אנחנו הולכים לחלק את השכבה לקבוצות, לכל קבוצה מדריך, משהו אש אבל, מדריך אש ברמה גבוהה מאוד של מדריך. ולפני שאני אשכח, חייב להגיד לכם לכולם, יש פה סמינר, ברמה גבוהה מאוד של סמינר, עם אוכל, ברמה גבוהה מאוד של אוכל, וחדרים ברמה גבוהה מאוד של חדרים, והסי, זאת הארוחה הלילית שמתוכננת לשעה. אז הנה לראשונה, משימת הפריז שדיברנו עליה בתחילת הערב. בואו נראה האם התלמידים יצליחו במשימה ויעברו את המשימה ולא ישברו או יזוזו בעקבות התלונות של התלמידים. Oh my god, איזה חדר מטורף! אין, אני חייבת לעלות כאן סטורי. Hey, I'm on vacation every single day because I love my occupation. הסמינר הזה. המיטה שלי מלאה אבק, היא מתפרקת, אמיר! אני רוצה מיטה! מקווה שלפחות האוכל פה יטעים. אין מצב, אני אוכלת כאן, אני מזמינה גם פאי! אמרו איזה משהו, מנץ' לילי? איזה מנץ', אני ראיתי פרטיבר! די, אני לא יכולה את זה, אי אפשר, עם הצ'וקים והמקקים, התלמידים לא מסוגלים, אני לא מסוגלת, אי אפשר, אי אפשר! באמת, ענת, אי אפשר! אי אפשר! חברים! לצערי, המשימה לא הלכה, ולא יהיה את המסע לפולין. חבל, חבל מאוד. ברמה נמוכה מאוד של משימה של יופי, של לא יופי. לא נורא, כל טוב, נשמות. וואו, מעיין, אני פשוט לא מאמינה שהדיירים נכשלו במשימה.
ופשוט יאלצו להסתפק בתקציב בסיסי בלבד. את צודקת, אור. צופים יקרים, הדיירים שלנו עדיין לא יודעים זאת, אבל בעקבות המשימה, אנחנו נאלץ להיפרד מאחד מהם. אך ההדחה הזו היא לא תהיה רגילה. אנחנו נדיח את אחד מהם, ובמקומו ייכנס דייר חדש. אכן, ההדחה הזאת הולכת להיות לא צפויה בכלל. פרסומת הדחה וחוזרים. אתם קצת עייפים שם? כן. אולי קצת עצובים? כן. בואו תשתו קפה אמיר, משהו אש, יופי יופי, שיניע לכם את היום, משהו גבוה, יופי. אמיר, יש לי בגרות מתכונות, אני כבר לא יודעת מה יש לי. אני משתגעת, זה... אני יודע, אני יודע, בואי תקחי משהו אש, יופי. תודה. אל תתייאש, אספרסו אש. מה יעשה היום? צופים יקרים, רגע לפני ההדחה הגורלית, נצפה באודישם נוספים לבית האח הגדול. צפייה מהנה. כן, אז מי אתה? היי, אני רואי קשת. דב, אני בכלל לא מורה להיסטוריה, אני סוכן מוסד. סתם, נו, בסיר צינות עכשיו, בסיר צינות! אני לא רוצה לחפור לכם, אז אני פשוט אשלח למקלטות בוואטסאפ, תעתיקו ותשדרו את זה. אני אגיע לגמר בעזרת הקריזמה, הכוח והמוח שלי. וביחד נקים שלטון דיקטטורי. סתם, נו, בסיר צינות עכשיו, בסיר צינות! למה אתה רוצה להיכנס לאח הגדול? אני רוצה להיכנס לאח הגדול, כי הגיע אליי מידע מסווג. שמחזור סמך זין לא יעבור את הבגרות בהיסטוריה בלעדיי. איוש, אני אסנת עושה משה. בדיוק תפסתם אותי ככה בדרך לסייל בזארה, אז שיהיה מהיר, כן? ספרי לנו, מה את עושה בחיים? על הנייר מורה לספרות, אבל בפועל רגליי לא דורכות פה יותר מפעמיים בשבוע. ולמה את רוצה להיכנס לבית האח הגדול? כדי להכניס קצת סטייל וחולצות סטן למקום המשעמם הזה. סיימנו פה, נכון? אני תמי, תמר ענבר, ובאתי לתוכנית התת-רמה הזאת כדי ללמד את כל ילדי המדינה קצת תנ"ך ותרבות. אין, כל פעם שאני מספרת את סיפורי התנ"ך אני מתמלאת כולי בצמרמרות. ואיך כולם בבית האח הגדול יריבו עליי כמו בבית הספר, אתם יודעים. בית אחת, בית חמש, בית שש. ואת מי את הכי אוהבת? מחזור סמך. סמך ג' סמך ו', מה זאת אומרת? תגיד אח, הכנסת את איציק? לא? את איציק לא הכנסתם? הוא לא איתי? מה אני אעשה בלי איציק? איציק! איציק! היי, אז מי אתם? היי, אני טלי. ואני אנדה. אנחנו המורות החדשות לספורט. שמענו שהיו פה מורות ששיחקו מחניים או משהו כזה? אצלנו באים לעבוד. ספינינג מכשירים, ספינינג בלי מכשירים, מכשירים בלי ספינינג. דבר ראשון, למה אתה נושם? אני רוצה לראות את שרירי הבטן שלך עובדים. אתה חי בגוף הזה 100 שנה, אתה צריך לטפח אותו. הוא ב-2023, הגרסה המחודשת, אתה צריך לאהוב את הגוף שלך. בטן חזקה ושרירים. אנחנו לא מודדות לפי ציונים. למה אתן רוצות להיכנס לאח הגדול? כדי לעשות שינוי בהרגלי הספורט של התלמידות. למרות שאנחנו יודעות שהם לא ייכנסו לכושר בשני שיעורים בשבוע. יש לכם מילות סיכום? קחו טיפ לחיים. אני תמיד מדמיינת שיש לי כתר על הראש, ואם אני מתכופפת, הוא נופל. אז מי אתה? היי, שלום, אני גיא יהודה, כן. אני בורא לחקלאות פה, באשל הנשיא. כן. חוץ מהכמובן התלמידים המקסימים, אני בזמני הפנוי זמר ויוצר. כתבתי בעצם, אתה מכיר את הסיפור? לא, אני אספר לך. אני בעצם לפני כמה שהייתי בצבא, אז היה גשש, הוא היה, חשבתי שהוא מת, וכתבתי, הוא לא מת בסוף, אבל כתבתי על זה שיר. אני אדאג מאוד לשמח את התלמידים, והרבה ידע חשוב בחקלאות, אני חושב שזה...
ממש המפתח לדעתי. היי, אני שרי זכות, מורה לביולוגיה, ואין לי מושג מה אני עושה פה. אוי, אני כבר לא יודעת מה לעשות עם השכבה הזאת. כל השכבות הקודמות, וואו, כמה חומר היה להם, והם היו פשוט מעולים. השכבה הזאת אפילו הורדנו את כל מערכת הרבייה. מה כבר נשאר? מערכת ההובלה, מערכת הנשימה, מערכת העיכול, מערכת הדם, מערכת ההורמונים, מערכת החיסון. אני באמת לא מבינה את זה. אה, בדיוק לא מזמן עשו פה סוף סוף שיפוץ במעבדות האלה. למה את רוצה להיכנס לאח הגדול? אני רוצה להיכנס לבית האח הגדול בשביל לעבוד במעבדות החדשות. אני שלומי, שלומי גליצקי. ואני איציק, איציק בן שלוש. אנחנו פה עוד מלפני שש אל קאם, אנחנו מורים לספורט כבר שנים רבות. או, מאז שזה היה, אני זוכר שעוד היה דינוזאורים. תגידו, מה זה האדבים שם מאחור? מה זה? זה מסלובקיה. אנחנו לקחנו כמה חבר'ה טובים, מתאמנים בטריאטלון, באנו איזה כמה פעמים ללהבים, לעשות כאילו אנחנו עוזרים להם באימונים שם. מה תביאו אתכם לבית האח הגדול? אנחנו נביא תהילה, נביא את הגביעים שלנו, נביא ניצחון לכל האנשים הטובים. מסר לסיום? אהבה לכושר. היי, אני רינת היועצת. אני לא רוצה להפריע, רק רציתי להגיד בוקר טוב ושהדלת שלי תמיד פתוחה עבורכם. תגידו, מתי זה נגמר כל הדבר הזה? אני פשוט ממש רוצה להגיע הביתה ולהיות עם סיני שלי. ואם כבר הזכרתי, אתה מכיר אולי גן טוב או משהו? למה את נכנסת לאח הגדול? מחזור סמך זין, אני מכירה הכי טוב מכולם, אז אני חושבת שאני זאת שצריכה להיכנס לאח הגדול. אבל האמת, שלהיות יועצת זה סתם סיפור כיסוי. החלום הגדול הוא להיות שחקנית בהוליווד. את הסדרה סקאי כבר ראית? אגב, אם לא אמרתי, יש לי בחדר עוגיות וסוכריות. אם אתה רוצה, ממש טעים. כן, כן, הגיע הרגע. אנחנו מצטערים לבשר על הדחתו של הדייר או הדיירת מבית האח הגדול. לא מאמין. מה? את ההדחה הקרובה אנחנו נעשה בדרך יצירתית במיוחד. קבלו את הכיסא המסתובב. וואו, וואו, מאוד חדשני, יופי, יואב. טוב, אור, ספרי לנו קצת. איך זה הולך לעבוד? שנייה, נעיף אותו קצת. טוב ששאלת ביד. כל הדיירים יעלו בתורם על הכיסא. הכיסא הסתובב. ואם הדייר נעלה מהכיסא, סימן שהוא מודח מהבית. הבנתי אותך. טוב, בסדר. אתי, את היא הראשונה שתעלה על הכיסא. כל הלב שלנו, כל הלב, אמא מילה. זה קבע שאת נשארת איתנו! איזה מזל, איזה מזל. וואו, וואו. גל, אתה הבא בתור, עלה על הכיסא. לא, גל, בהצלחה. לא, לא, כל הספורט שבעולם, אני לא מאמינה. הספורט להצלחה ודבקות במטרה. חבר'ה, הכל בראש. לבית האח הגדול, פזית, יגיל, כהן! מה, יאני, זה בשבילך? אז מי את? אני פזית, אתה יכול לקרוא לי סבתא פזית. אני סבתא למעייני הקטנה. אני נשואה לבעלי, בני. בני, אתה בטח מכיר אותו מהסיוצים בפייסבוק. הוא גם סבא למעייני הקטנה. אני גם אימא במשרה מלאה לחמישה חתולים. גאודה, פרמזן, גבינה וגבינת עיזים למריחה. אולי בקרוב יהיה סבתא לזה, חתול או שניים. למה נכנסת לאח הגדול? למה אני נכנסת לאח הגדול? אני רציתי לעשות משהו קצת נועז. אתה לא רוצה לראות תמונה של מעייני. אתה בטוח לא רוצה לראות תמונה של מעייני? למה אתה לא רוצה לראות תמונה של מעייני? בסדר. Thank you.
טוב, אז זאת הייתה הדיירת החדשה, פזית יגיל, סבתא של מעיין כהן. טוב, בהמשך אנחנו נראה איך הדיירים שלנו הסתדרו במשימת היום הראשון, למרות ההגבלות של מנהל ההפקה, עופר כהן. זה יופי, משהו טוב, משהו אש. יופי, יופי, יופי. בוקר סביר, אמיר ברקאי, ומתמודדי האח הגדול של מחזור סמך זין. הכנתי רשימה של חוקים, בבקשה אנה, עברו עליהם ותיישמו. אלה נאללה, סלח טוב הקפה, אה? יופי, יופי. חשבתי משהו יותר רציני. תפתח, תפתח. וואה. בסדר, אמיר, אפשר להתמודד עם זה. תפתח, תפתח. עופר הגזים היום. וואה, וואה. הנה, סומך עליכם. המשך יום סביר ומשימה סבירה לצוות הסביר של מחזור סמך זיים. וואה, וואה. בין כל החוקים האלה אפשר אולי טוב? טוב. לא, אסור טוב. לא מאמינה. סטיוף, אני סבתא של מעיין הקטנה, אם אתם רוצים תמונה, נראה לכם אחר כך. אולי אפשר לשיר? לסבתא של מעיין הקטנה? לא, אי אפשר. להצטלם? מותר להצטלם? גבר, אתי מאיר, ברמה של אוי ואבו, אתי מאיר, צלם את השנה של האוי ואבו, לא, אסור. מה עם איזה די-ג'יי? די-ג'יי. אין פה. אני ויואבי ממש אוהבים לרקוד, יש אפשרות אולי לרקוד במגרש? לרקוד במגרש? לא, אני לא רואה פה לרקוד. תמסרי ליואבי, סליחה. זה תשוב, אני נראה אחר כך תמונה. מה עם אבוקות? מותר להם? אבוקות. אסור. מה? ולהיכנס לכיתות? להיכנס לכיתות? יש פה איזה דף שלא ראיתי, לא אסור. וואו, אז מה זה עכשיו? בוא נראה מה רשום. לעמוד במגרש, ככה, יופי. כן, כן, בהחלט מנהל ההפקה עופר כהן נתן יותר מדי הגבלות. נכון, מאוד מעיין. מיד אחרי הריקוד אנחנו נראה איך מחזור סמך זין מתמודדים עם זה למרות הכל. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 התאהבתי בך נערה, חץ אחד שלך פגע בי במטרה, ומיד לך התמכרתי. איך זה קרה? את חיי הפכת משקט לסערה.
איזה יום, הגיע היום, הגיע היום, הגיע היום, הגיע היום, יופי, יופי, הגיע היום, יום חם היום. יופי, מילאתם בקמן? טופס בקמן, משהו אש, יופי, יופי, יופי. וואי, אני לא מאמינה שהם די-ג'יי וצריכים לשמוע שירים של סלאבה? כן, מה הקשר עכשיו גם השיבולים? כן, מה הוא חושב, אני קטניה? מה זה עם השיבולים? לצערי הרב, ראינו שהתלמידים לא הכי נהנו במסיבת פתיחת שנה שלהם. לא יודע למה, ים השיבולים ברמה גבוהה מאוד של ים השיבולים. יואב, יואב. צופים יקרים, כפי שראינו, מסיבת פתיחת שנה הייתה הצלחה רבה למורים, אבל אכזבה מאוד גדולה לתלמידים. בואו נראה איך תתפתח עבורם המשך שנת י"ב. טוב, נו, אולי היום הראשון היה לא משהו, אבל האפטר היה מטורף. וואו, בשבוע פורים, עם הכינה המטורפת שעשינו. וואי, כן, הכינה. איך ניצחנו את כולם בליגות? טוב, כמעט את כולם. י"ב 4. וואי, והטיול השנתי, הטיול השנתי היה מטורף. אבל זו הייתה הפעם הראשונה שהתחלנו להבין שזהו, מתחיל להיגמר. בקיצור, מחזור סמך זין, הייתם מחזור מטורף. ועכשיו, נעבור לקליפ סיכום העונה. אני בי"ב 1, יש לי פרוטקציות. יש לי את המורים הכי טובים. אמיר בחר את כולם. אני יודעת את הכל לפני כולם. זה טוב לי. אמיר משחרר בשתיים. אמיר לא משחרר בשתיים. באתי עם גופיה לבית ספר. בתכן העירה לי. אמיר העיף אותי הביתה. אני שוב עם גופיה בבית ספר. הולכת למשרד של אמיר לקחת שוקולד. דופקת את הדלת. לא עונים לי. אני פותחת בכל זאת. הדלת נעולה. זה לא טוב לי. אני בחול. אני חולה. אני במכינה. אמיר מאשר לי מנות. אמיר לא מאשר לי מנות. אני ברדיו. אני לא נמצא במשק. הורידו את יום שישי. אני כן נמצא במשק. אני במגמת קולנוע. אני עושה סרט גמר. הוא לא נגמר. חבל שלא בחרתי רדיו. הלכתי לשיעור ספורט עם טבע וג'ין. סופי לא הכניסה אותי. סופי עזבה. חזרתי לשיעור ספורט עם טבע וג'ינס. טלי הכניסה אותי. היום יום שלישי, יש לי אפטר. היום יום רביעי, יש לי אפטר. היום חמישי, יש לי אפטר. אני בצופים. אני מרכזת. יש לי מבחן. אין לי זמן. אני מחצרים. אני לא משתתף במסיבה בקטע עקרוני. אני רמה מעל. סבא שלי המציא את הדפדפות. אני בנעורים. אני לא משלמת על כלום. אני מגיעה ב9. אני חונה בפנים. אני עושה דריפטים עם האוטו. אני חונה בחוץ. אני במגמת עיצוב. אני עושה 10 יחידות. אני לא עושה כלום. יש לי חלון. לכם יש שיעור. אני בחממות. יוגב לא הגיע. אני הולכת לסול. היא שולחת אותי לאלי. הוא שולח אותי למתן. אני בורחת. מבר. אני מסיימת מוקדם. השאירו אותי לתגבור. אני כועסת. אני מבר. אני לא עושה בגרות בחקלאות. אני לא נוגעת בפרות יפה שלי. לב לא הגיעו. אני כן נוגעת בפרות יפה שלי. אני לא מוכנה לזה. אני מורדת בסול. היא לא שמה עליי. אני חוזרת לפרות. הן כן שמות עליי. הלאה, הלאה, חבר'ה, להיכנס, להיכנס, מספיק עם השכונה. כנס, כנסי, כנסו, כנס, כנסו, כנסי, כנסו, כנס. טוב, צופים יקרים, וברוכים הבאים לגמר הגדול של האח הגדול, מחזור סמך זין! נא להתלבש בהתאם. אז אנחנו רוצים לומר כל הכבוד לצוות המורים שהצליח את מסיבת היום הראשון והגיע למסיבת הסיום. ולכם הדיירים שהצלחתם ועזרתם למחזור סמך זין לסיים י"ב. אז ביד, ביד הוא העונה. היו לנו הרבה חוויות ואתגרים, רגעים טובים וגם כאלה שפחות.
אז בפעם האחרונה בהחלט, בואו נשמע את שיר הסיום של מחזור סמך זין! עם המון המון מחיאות כפיים את מה